יש דרך חדשה, ואפשר להגיד אפילו מהפכנית, לראות ולהבין את כדור הארץ. דרך שלא הייתה אפשרית עד ממש לאחרונה, והיא מתבססת כולה, אבל כולה, על העוצמה של בינה מלאכותית. אוקיי, אבל לפני שנצלול לפתרון, צריך רגע להבין את גודל הבעיה. והבעיה, אם לומר את זה בפשטות, היא שאנחנו פשוט טובעים בנתונים. בנתוני לוויין. יש לנו הרים על הרים של מידע, אבל למצוא שם תובנה משמעותית, זה כמו לחפש מחט בערימת שחת קוסמית. וכשאומרים הרים של מידע, למה בדיוק מתכוונים? תחשבו על קטלוג הנתונים של Earth Engine של גוגל. הוא גדל באופן מעריכי. מיליונים תמונות חדשות כל הזמן. זה פשוט שטף בלתי פוסק של פיקסלים שיורד עלינו מהשמיים. ועד היום, הדרך להתמודד עם כל המידע הזה הייתה, בוא נגיד, לא פשוטה. היא הייתה איטית, מסורבלת, דרשה מומחיות מטורפת וכוח מחשוב אדיר. כל תמונה כזאת הייתה צריכה לעבור עיבוד מקדים, ניקוי, בניית מודלים, רק כדי להתחיל לחשוב על להפיק ממנה איזשהו ערך. אבל מה אם אפשר היה לשנות את כללי המשחק? אז כאן בדיוק נכנס לתמונה הפתרון החדש של גוגל, מאגר נתונים שמבוסס על טכניקה שנקראת Embeddings, או בעברית, שכונים וקטוריים. וזה פשוט דרך חדשה לגמרי לתקשר עם המידע הזה על כדור הארץ. והיוצרות של הטכנולוגיה הזו, ולארי פסקוארלה ואמילי שכטר, הן לא מדברות על איזשהו שיפור קטן. הן מדברות על שינוי תפיסה. הן אומרות, אנחנו דוחסים שנה שלמה של נתוני לוויין ממקורות שונים לתוך כל פיקסל בודד של 10 מטר. רק הרעיון הזה לבדו, שנה שלמה, בפיקסל אחד, זו פשוט מהפכה. אוקיי, אז המילה הזאת, שיקון ויקטורי, אמבדינג, מה זה בעצם אומר, איך כל הקסם הזה קורה? כן, זו באמת שאלת המפתח. מה יש בתוך השיקון הזה? מה הסוד הטכנולוגי שמאפשר לדחוס שנה שלמה של תצפיות לוויין לתוך נתון אחד קטנצ'יק? אז הנה האנלוגיה הכי טובה שאפשר לתת. תחשבו שבמקום להסתכל על תמונה בודדת, תמונת סטילס, המודל בעצם צופה בסרטון. הוא רואה רצף של פריימים של אותו מקום לאורך שנה שלמה, וככה הוא לומד את הסיפור של האזור. הוא לומד על שינויים עונתיים, הוא רואה תהליכי בנייה, הוא מבין מחזורים של גידולים חקלאיים, בעצם הוא לומד את הסיפור הדינמי של כל נקודה ונקודה על פני כדור הארץ. והתוצאה של כל התהליך הזה היא שלכל פיקסל של 10 על 10 מטר על פני כדור הארץ יש טביעת אצבע דיגיטלית, טביעת אצבע ייחודית משלו. וטביעת האצבע הזו היא בעצם וקטור, רשימה של 64 מספרים, שמסכמת בצורה סופר חכמה שנה שלמה של נתונים מהמון חיישנים שונים, אופטיים, מחם, נתוני גוב ואפילו נתוני אקלים. אבל זה אפילו יותר מזה. טביעת האצבע הזאת היא לא סתם רשימה של מספרים, היא כתובת, היא מיקום מדויק במרחב נתונים עצום, מרחב של 64 מימדים. ובמרחב הזה, הקרבה הפיזית בין שתי נקודות מייצגת דמיון בעולם האמיתי. מה זה אומר? זה אומר שכל יערות הגשם יהיו מקובצים יחד באזור אחד של המרחב, וכל המדבריות יהיו באזור אחר לגמרי. פתאום יש סדר בבלגן. אוקיי, אז אחרי שהבנו פחות או יותר את העיקרון הטכנולוגי, בואו נגיע לחלק המעניין באמת. מה אפשר לעשות עם העדשה החדשה והכל כך עוצמתית הזו? אז בעצם, הטכנולוגיה הזו פותחת לנו 4 יכולות על חדשות. בואו נראה במהירות איך כל אחת מהן נותנת לנו סוג חדש לגמרי של ניתוח פלנטרי. יכולת ראשונה, חיפוש לפי דמיון. זה מדהים. אפשר פשוט להצביע על נקודה כלשהי בעולם, נגיד שונית אלמוגים ליד בליז סיטי, והמערכת כמעט באופן מיידי תמצא את כל המקומות האחרים בעולם עם טביעת אצבע דומה. זה ממש כמו לעשות חיפוש תמונות של גוגל, אבל על כדור הארץ כולו. היכולת השנייה, והיא סופר חשובה, היא זיהוי שינויים לאורך זמן. אז הנה דוגמה, מה שאנחנו רואים פה זה את מרכז קליפורניה בשנת 2020. הצבעים האלה שהם קצת מופשטים, הם בעצם ייצוג ויזואלי של טביעות האצבע הדיגיטליות של האזור באותה שנה. זו נקודת ההתחלה שלנו. ועכשיו, קפיצה קדימה בזמן, אותו אזור בדיוק, אבל בשנת 2024. מיד רואים שהצבעים השתנו. זה רמז ברור שמשהו משמעותי קרה על הקרקע. אבל מה בדיוק? וכאן נכנס הכוח האמיתי של השיטה. פשוט עושים השוואה מתמטית בין טביעות האצבע של 2020 לאלו של 2024, והתוצאה היא מפת שינויים. כל האזורים הבהירים האלה פשוט צועקים, היי, משהו קרה כאן. וזה יכול להיות כל דבר, צלקת משרפת ענק, פיתוח פרברי חדש, או אפילו שינוי במפלס המים באגם. היכולת השלישית, סיווג הרבה יותר חכם ויעיל. תראו, בגלל שטביעות האצבע האלה כל כך עשירות במידע, כל כך מלאות בהקשר, צריך הרבה פחות דוגמאות אימון כדי ללמד את המודל לזהות דברים. וזה חוסך כמויות אדירות של זמן וכוח מחשוב. וכדי להבין כמה זה דרמטי, רק תסתכלו על ההשוואה הזאת. המפה משמאל, מפת הגידורים החקלאיים, נוצרה עם 150 נקודות אימון בלבד לכל סוג גידול. רק 150.
המפה מימים היא המפה הרשמית של משרד החקלאות האמריקאי, שההפקה שלה דורשת משאבים אדירים, והתוצאות הן כמעט זהות. זה פשוט קפיצת מדרגה מדהימה ביעילות. טוב, אז ראינו כמה יכולות ספציפיות שהן באמת מרשימות, אבל בואו ניקח צעד אחורה ונחשוב על התמונה הגדולה. מה המשמעות הרחבה יותר של כל זה? מה ההשלכות על המדע, על החברה? וזו אולי הנקודה הכי חשובה. זה יותר מסתם עוד מאגר נתונים מגניב לחוקרים. זו בעצם שפה חדשה להבנת כדור הארץ. וזו דמוקרטיזציה של ניתוח פלנטרי. פתאום הרבה יותר אנשים עם הרבה פחות משאבים יכולים להתמודד עם האתגרים הכי גדולים שלנו. שינוי אקלים, כריתת יערות, ביטחון תזורתי, פשוט כי המידע הפך להיות הרבה יותר נגיש, הרבה יותר אינטואיטיבי לעבודה. ובסופו של דבר, אולי בפעם הראשונה בהיסטוריה, יש לנו כלי שמאפשר לנו לנהל מעין דו-שיח עם כדור הארץ, לשאול אותו שאלות מורכבות ולקבל תשובות ברורות. וזה משאיר אותנו עם מחשבה אחת אחרונה. אם אפשר היה לשאול את כדור הארץ כל שאלה, מה היינו שואלים? כי עכשיו, השאלה החשובה היא כבר לא מה הטכנולוגיה יכולה לעשות. השאלה היא, אילו שאלות אנחנו נבחר לשאול.